שלום, חזרתי מגרמניה וקניתי את הבליינד בוקס הזה של המיניונים, ויש כאן מתנה ואיזה סוויץ כזה. קניתי את זה בקלרס, חנות קלרס, זה עלה 2.5 יורו, שזה בעצם 10 שקלים, ובואו נחתוך את זה. טוב, אז חתכתי את זה, אף פעם לא הייתה לי כמו ביצה, אבל בצורה כזאת, כמו איזה יהלום כזה. או, מגניב, כדור. מדבקות של המיניונים עם השמות שלהם. כן, חמוד. סטרות כאלה שנותנים בכל ביצת הפתעה כזאת. וכדור של המיניונים. של המיניון הזה. כן, זהו. שקוראים לו... קוראים לו קארל. אוקיי, כדור רגיל, אבל אני אפתח אותו בכל מקרה. נעשה, כן, קופצני. טוב, נחמד, חמוד. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם ונתראה בסרטונים הבאים. ביי! ואני רואה שיש עוד מתנות. אוי, איזה חמוד, יש מחזיק מפתחות. תראו. כזה יצא לי פעם. אני קניתי כזה ביוון או בקפריסין ויצא לי כזאת גיטרה. איזה קטע. כן, נראה לי שזאת אותה חברה. נראה לי אני קניתי את זה עם איזה משהו של שוקולד וקיבלתי את זה. אבל על זה סרטון, כן. טוב, מגניב.